אוקיי, okay, שלום לכולם. מדריך מזורז למציאת הייעוד שלי בחיים. באיזו דרך להיכנס? מה הכי נכון לי? מה אני צריך לבחור? מהן הבחירות הנכונות? מה אני צריך לעבוד? איזו... מה אני, עדיף לי ללמוד? איך אני אדע שאני במקום הנכון לי? איך אדע שבחרתי נכון? אמרנו כמה פעמים, אין שמחה כשמחת... התרת הספקות, אומרים חכמים, אין שמחה כידיעה מהו המסלול המתאים לי ביותר, כשאני יודע מהו המסלול אני מוכן להשקיע בו, אז איך אני יודע. את השאלה שעסקנו בה בעבר ואני רוצה רק לעשות כרגע מדריך מזורז, כדי לענות על השאלה הזאת ולהציב כמה קריטריונים ברורים למענה על השאלה הזאת, מדריך מזורז. ולמה אני עושה את זה? הקדמה קצרה. אתם שולחים אליי הרבה שאלות בוואטסאפ ומאוד חשוב לי, מאוד מאוד חשוב לי לענות לכל מי ששולח, כל מי ששואל שאלה, כל מי שמבקש עצה, מאוד חשוב לי, לא תמיד אני מספיק. לפעמים גם שאלות בוואטסאפ קופצות באמצע העניין ואז הן איכשהו נבלעות בתוך עשרות הוואטסאפים ולפעמים אני לא מספיק להגיע. אני משתדל לעצור פעם בשבוע, שבועיים ולענות, לחזור אחורה ולראות אם פספסתי משהו ולענות לכל השאלות. לא תמיד יש תשובה. לא תמיד אני מצליח לעזור, לא תמיד התשובה מספקת, לא תמיד זו התשובה שהאדם רוצה לשמוע. יחד עם זאת, יש הרבה שאלות שחוזרות על עצמן. זאת אומרת, שהן מאפיינות את רבים מאיתנו, ובעיקר מאפיינות למשל קהל מסוים, כי הן שאלות שמעסיקות. אותנו בגילאים שונים, בזמנים שונים, בהתמודדויות שונות בחיים ומעסיקות כל אחד ואחד מאיתנו באופן שונה. אני רוצה היום לציין שתיים מהשאלות הללו, לענות על אחת מהן ובהתבונות היומית הבאה או הקרובה לענות על הבאה. שאלה שחוזרת על עצמה המון פעמים ובאין ספור וריאציות. השאלה הראשונה שאני לא אענה עליה היום למרות שהיא קשורה לשנייה היא למה לפעמים אני מרגיש שאני מצליח להתמודד, להרים את עצמי, בעיקר חבר'ה ששומעים סרטונים לאורך זמן, אז זאת אומרים, אני מרגיש פתאום טוב, ואחרי כמה שעות או כמה ימים, פתאום שוב מוצא את עצמי אבוד, בדיכאון, בבלבולים, אם אפשר לקבל כמה טיפול, טיפים להתמודדות הזאת. אז אני אשמח לענות על השאלה הזאת באריכות, רק אני אזכיר שזה דבר מאוד טבעי, הנפילות. הרעיון של לנצח כל רגע מחדש זה שמעבר למפתן הדלת מחכה לי ההתמודדות הבאה. אני מנצח בכל רגע את, ה, את, את המאבק הנוכחי. לכן זה בטוח שתהיה נפילה, בטוח שתהיה עלייה. צריך ללמוד איך להתמודד עם הנפילות ומה עושים בעליות, נענה על זה בהתמודדות הבאה. השאלה השנייה שקשורה בראשונה היא איך אדע באמת? במה לעסוק בחיים? זו שאלה שמציפה אותי מכל כך הרבה מקומות, שאלה טובה, איך אני אדע? איזה, איזה קורסים לבחור? האם מה שבחרתי נכון לי? האם המקום שלי נכון? אני מנתק את השאלה הזאת רגע מהיבטים אחרים שלה שקרובים, כמו היבטים זוגיים, איך אדע שבחרתי נכון? כי על השאלה הזאת ענינו ונענה עוד כמה פעמים בנפרד, איך אדע שאני בוחר את בן הזוג הנכון, איך אבחר את בן הזוג הנכון? שאלה שהיא נכונה לפני שיש לי זוגיות. כי אני רוצה לדעת איך אני בוחר את בן הזוג הנכון. ואחרי שיש לי זוגיות, היא מופיעה בעוצמה לא פחות גדולה. כי השאלה שעומדת ביסוד מערכת זוגית, האם אני במקום הנכון שלי, המתאים לי? אני מנתק רגע את השאלה הזוגית, ואני חוזר לשאלה של האדם שבדרך כלל מאפיינת אותו בקריירה שלו, במקום העבודה, במסלול חייו, בהתפתחות שלו, בתחביבים שלו, איך הוא ידע שהוא עושה באמת, שהוא על המסלול הנכון. אז בואו נענה על השאלה הזאת, ככה בצורה מזורזת, נציב כמה קריטריונים ונבין היטב מה, מה, מה הבעיות עם השאלה הזאת. לפני כן, אני מזכיר, להירשם לערוץ התבוננות, אם לא נרשמתם עדיין, יש לנו סדרה של קורסים, עכשיו הקורס הקרוב שנפתח נקרא מבוא למבנה הנפש בערוץ התבוננות, אתם מוזמנים להסתכל, למטה בתחתית הוידאו יש לינקים, וכמובן לשתף ולייק אם בא לכם. אוקיי, בואו נתחיל. אחד, השאלה הזאת, איך אמצא את הייעוד שלי? לפני שאנחנו עונים עליה צריך לזכור שהיא אחד מהפחים, מהמוקשים הגדולים ביותר שאנחנו יכולים לדרוך עליהם בחיינו המודרניים. אנחנו בתקופה מאוד אינדיבידואליסטית, תקופה של ליברליזם, מה זה אומר במובן הנפשי שאדם מאוד עסוק בעצמו? מה זה עוד אומר? זה שהוא שם במרכז את השאלה איך אני אדע מה מתאים לי בחיים. ועצם השאלה הזאת, עצם בירור הזהות, מכניס כל כך הרבה פעמים אותנו לתוך דיכאון. תזכרו, המוקש הרגשי, הגדול ביותר, זה דווקא עצם השאלה. היא שאלה בעייתית, מעצם זה ששואלים אותה. לא אומר שלא צריך לשאול אותה, תכף נראה איך וכמה ומתי. אבל עצם זה שאני שם אותה במרכז והופך אותה לכל כך דומיננטית בחיים שלי עד שהיא משבשת לי את כל החיים ואני לא מצליח לעשות פעולות פשוטות כי אני שואל את עצמי כל הזמן מה הייעוד שלי? מה אם אני עושה מה שאני צריך לעשות? מה התולדה של השאלה הזאת הרבה פעמים? שאני מעמיד את עצמי במרכז. ולמה היא חוזרת שוב ושוב? כי קשה לי להיחלץ ממנה. הרבה פעמים השאלה הזאת היא השליח, בכבודו ובעצמו של הסיטרא אחא, של היצר הרע, של מה שמפיל אותי, של העצבות, של הדיכאון, של החרדה. היא השליח, היא הקומבינציה. תזכרו את זה. מה הייעוד שלי? אני חושב לעתיד מהייעוד שלי, מכניס חרדות בהווה, מכניס חוסר ביטחון בהווה, לא מצליח ליהנות מהדברים הקטנים, לא מצליח ליהנות עכשיו מהבילוי, מהמקום שבו אני נמצא. היא שאלה שיש לה, היא לא שאלה שלא... שצר... שצריך לא לשאול, צריך לדעת לשאול אותה. היא שאלה שיש בה המון סיכון רגשי, והיא לפעמים מסתירה לי את המטרה הגדולה של החיים שלי, שהמטרה הגדולה של החיים שלי לא נמצאת דווקא בבחירת המקצוע, אלא במקום אחר. והיא מכניסה אותי למשבר זהות, ומשבר זהות ומשבר דיכאון, מי אני, מה אני, היא, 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 יכולים לבלבל אותי לאורך שנים, ואני נפגש כל הזמן עם צעירים ששורפים שנים יקרות מהחיים שלהם. שנים יקרות שבהם הם יכלו לעשות וליצור ולבנות, ובמקום זה מסתובבים סביב השאלה הזאת, ומה שמזין את השאלה הזאת הרבה פעמים, זה... אני, אני, יש לי ערך עצמי, אני יקר בעיני עצמי, יש לי סטייל, אני לא יכול לעשות דברים שלא שייכים לי. ולכן הוא פוסל את הדברים ששייכים לחיים שלו, ובוחר בדברים שלא שייכים אליו, למה? מתוקף דעת הקהל, מתוקף איך שמסתכלים עליו. זאת אומרת, הרבה פעמים, אני מנסה ומחפש, לא בגלל סיבות אמיתיות, אני מחפש כי מאוד חשוב לי איך יסתכלו עליי, ואיך יעריכו אותי, והאם אני עומד בקריטריונים שלי עצמי. ואם אני נראה בסטייל, במראה החיצוני, סליחה רגע. וכל זה מוביל אותי שהשאלה הזאת עצמה מכניסה אותי ליותר דיכאון. היא מבלבלת אותי, היא שמה אותי במרכז, ואני שואל את עצמי איך אני נראה. ובמקום להיות ברגע, במקום להצליח להתחבר לדברים שאני עושה, היא מנתקת אותי מהדברים שאני עושה. אני לא מצליח ליהנות אפילו מישיבה עם החבר'ה, מלימוד, כי אני, אני מסורף זמן, כי מה מתאים לי, אז אני לא מצליח להתרכז ולהיות כאן ועכשיו. זאת אומרת, עצם הדילמה, אמרנו, הרבה פעמים שמה אותי במרכז, וככל שאני יותר בשאלה הזאת, אני פחות לומד, פחות מתפתח, יותר עסוק בעצמי. למה? מה יהיה איתי בעתיד? אני לא יכול להיות כאן ועכשיו? עד שאני לא אמצא את הדבר הנכון שאני צריך ללמוד, אז אני לא מספיק לומד. ולכן, צריך מלכתחילה להפחית את הערך של השאלה הזאת. בכל מקום שהאדם נמצא, הוא יכול למצוא את התכלית שלו. ובכל מקום שהוא נמצא, הוא יכול למצוא, לגלות כוחות, ולהתרגש, ולחיות. וכל עוד שהוא שואל את השאלה הזאת בעוצמה, הלא נכונה, ובכיוון הלא נכון, הוא מפסיד את החיים עצמם. הוא מחכה למשהו הבא. הוא לא חי אף פעם במקום הנכון שלו. הוא לא מתרגש, הוא לא מלא תשוקה באמת לחיים עצמם. זה העניין, החיים עצמם. לא הייעוד העתידי, הייעוד שעובד עליי, איזה, איזה מקצוע, איזה סטארט-אפ, איזה מקום עבודה. זו לא שאלה שמבטלים, תכף נתעסק איתה, תכף נעלה עליה, אנחנו לא בורחים מהשאלה. אנחנו רק מצביעים על הנזק הגדול שבה, כמה אנחנו רוצים להנמיך את מינון שלה, כאילו התשובה שלה לא נמצאת במקום הנכון. צריך לזכור גם, שאין כזה דבר לדייק, תהיה מדויק, זה אחד המושגים שאני אני, אני לא, לא מת עליהם. להיות מדויק, המטרה היא לגלות כוחות, המטרה היא לחיות בווליום גבוה, בעוצמה גבוהה, לאהוב את החיים, לאהוב את מה שאנחנו עושים. כשאני מחפש דיוק, לא במובן, של, לא במובן של להיות אדם שמגלה את הכוחות נכון, אלא איפה המקום בדיוק המתאים לי, איפה אני בדיוק צריך להיות דיוק ותוכניות עתידיות, וזה נכון לחברות גדולות, זה לא נכון לנפש, הנפש צריכה לחיות, ההווה, ההתמודדות, אלה החיים הנכונים, המקום שבו אני נמצא. גם בעתיד יש לי חיים, אבל כרגע אני חי בהווה, אני לא מבטל את ההווה בשם העתיד. אני לא מפסיד את החיים כאן ועכשיו בשם העתיד. אתה רוצה להיות טוב במשהו, במקום להתחבר לחיצוניות, שאלת מה הייעוד החיצוני, תתחבר לפנימיות. זאת אומרת, הפתרון של התשובה הזאת, לא נמצא ביעדים ומדדים חיצוניים, הוא נמצא דווקא בחיבור פנימי, ששם יש מנוחת נפש ושלוות נפש וחיבור נכון, ואז הדברים מתגלים יותר נכון, ואז אני מגלה יותר כחות. הדיוק הוא לא באופן החיצוני של גילוי הדברים של העשייה, אלא באופן הפנימי של החיבור, לאן אתה באמת מחובר. אתה יכול לראות אדם שעושה אחלה הישגים בעולם, רוב עורכי הדין שאני מכיר רוצים להחליף מקצוע, כל מי שנמצא במקום מסוים פתאום הוא רוצה להחליף במקום אחר, לא בגלל שהמקום לא טוב. בגלל שהוא לא מחובר לפנימיות. אם הוא מחובר לנקודה הפנימית שלו, לנפש הפנימית שלו, לכוחות הפנימיים שלו, טוב, אנחנו בפרשת לך לך השבוע, לך לך לפנימיותך, לנקודה הפנימית. לפנימי זה גבוה, זה למעלה, חיצוני זה החוצה. זאת אומרת, להתחבר פנימה זה לשאול שאלות יותר גבוהות, להיות מחובר לנקודה יותר גבוהה בנפש. טוב, אחרי שאמרנו את כל זה והפחתנו את הערך של השאלה, איך אמצה את הייעוד שלי. עכשיו אפשר להציב את המדריך למציאת הייעוד? קודם כל, זה לא שאלה שצריכה להעסיק אתכם כל כך, אמרנו. כאילו, אחי, תתחיל. נקודה אחת, תעשה משהו אחד ביום. הרי, הרי אין כזה דבר בדיוק פתחתי דלת נכונה, למדתי משהו. זה כמו יותר, אולי אני אדמה את זה ל... כשרוצים לדייק ארטילריה. אז יורים לפה, ואז מכוונים עוד קצת מצודדים, עוד קצת ימינה, עוד קצת שמאלה. החיים מצודדים אותנו. גם אם הלכתי בכיוון שהוא לא שלי, אבל גיליתי את הכוחות נכון. והייתי מחובר לפנימיות, החיים מצדדו אותי למקום שלי. החיים, ההתמודדויות, הדלת שתיפתח לי, הבחירות שלי. זאת אומרת, העיסוק בשאלה מפריע לי לעשות את הצדוד הנכון. פי אלף חשוב מהשאלה הזאת. זה לעשות משהו אחד, ללמוד משהו מסוים, להתמקד בו, להשפיע במקום מסוים. זה פי אלף יותר חשוב, כי זה הצידוד עצמו. במקום לחשוב תאורטית על מה הייעוד שלי, להתחיל לעבוד, אז לא בחרת את התואר הנכון. לא נורא. יכול להיות שאתה לא במקום, ולאט לאט אתה תרגיש שאתה לא במקום, תצדד את עצמך למקום השני. הפסדת שנה, לא קרה שום דבר, הרווחת ידיעה. הרווחת, אבל לא אכלת את עצמך שנה במה הייעוד שלי ואם אני במקום הלא נכון ויש כאלה שהם <coughs> מתחילים והם יודעים שהם לא ביודע, במקום הנכון וסוחבים את הזמן ואחרי זה הם גם שמים את התואר ואחרי זה את הסטאז' ואחרי זה עובדים והם לא מצאו את הייעוד שלהם אז הם נשארים במקום שהם לא אוהבים. זו לא הדרך העבודה, דרך העבודה זה למצוא בואו בוא נראה את הקריטריונים, בואו ניכנס לכמה קריטריונים שיעזרו לנו לחפש ולדעת מה כן הייעוד שלי בעוצמה. Uh, uh, שמחברת אותי לפנימיות. מהם הקריטריונים? דיברנו עליהם בכמה הזדמנויות, אני מסכם אותם בקצרה, לכן זה מדריך מקוצר. קריטריון ראשון, אני אציב את הקריטריונים בקצרה, נרחיב, הרחבנו בשיעורים קודמים, מי שרץ ועושה בינג'ים על, על, uh, על הערוץ ימצא את זה בשיעורים קודמים, אבל, אבל פה ניגע בקצרה. קריטריון ראשון חשוב מאוד, זה תענוג. אם לא מצאתם תענוג במה שאתם עושים, תענוג, הייתי מנסח את זה, זה מתיקות. והייתי מנסח את זה בלא מרגיש את עצמי. תענוג זה לא בוואו, איזה כיף אני נהנה, ואיזה מסאז' טוב עושים לי, זה איזה סוג של מתיקות במה שאני עושה, שכל כך מתוק לי, שאני לא מרגיש את עצמי. ובגלל שאני לא מרגיש את עצמי, אני לא עושה כל כך בשאלות, אלא אני פשוט עושה. אני פשוט יוצר, פשוט מתוק לי במקום הזה שבו אני נמצא. אני עושה את הזום אאוט שלי, ב... לא כל רגע וכל דקה. עושה זום אאוט כשצריך לעשות זום אאוט, כדי להסתכל מלמעלה על הדברים. אבל התענוג זה זה, זה, זה תחושה, יותר מתחושה, עופפת אותי, כי משהו מקיף כזה, שאני במקום שלי. ואם לא מצאתי תענוג במה שאני עושה, צריך ללכת למצוא תענוג, ללמד את עצמנו לעורר תענוג, או להחליף למקום שבו מתגלה התענוג. ותענוג זה לא הנאה מתמדת, זה נכונות שלי להשקיע הרבה זעה, אה, מאמץ, והתמודדות, כדי לגלות את המתיקות הזאת של וואו, הייתי במקום נכון. וכשמישהו מגלה תענוג במציאות שלו, שיחבק את התענוג הזה, שיהיה שם. אם, אני לא מר... אם... אם לא הרגשתי את עצמי והרגשתי מתיקות במה שעשיתי, כנראה שאני במקום הנכון. אז זו אינדיקציה ראשונה לכך שאנחנו אה, מוצאים את הייעוד שלנו. חפשו מה עושה לכם תענוג. אני אגיד שככל שאדם יותר מפותח מבחינה רוחנית, הוא יכול למצוא תענוג כמעט בכל מה שהוא עושה. בכל עבודה שלו, בין אם הוא מנגר בחוץ, בין אם הוא פותר משוואות במתמטיקה, ולהבדיל אחרי זה לומד משהו פנימי. הוא מוצא תענוג בדרגות שונות, כי התענוג זה כוח בנפש שלו שמתגלה בתוך החיים שלו. זה כוח שלו שמתגלה, זה לא כוח חיצוני ומורכב. אז אדם שיודע לגלות תענוג, מה זה תענוג? תענוג זה החיים עצמם, אני לא רוצה להרחיב, כי זה, יש כמה שיעורים על תענוג, זה שווה סדרה שלמה, כי זה העניין. תענוג זה אחים עצמם, אדם שמגלה תענוג הוא אדם שיודע לחיות, שאלת הייעוד כבר לא מציקה לו, הוא אדם שיודע לחיות בכל דבר שהוא עושה, הוא מוצא עכשיו את הייעוד שלו. זה... אבל מאחר ואנחנו לא בדרגות כאלה גבוהות, ואנחנו שוכני בתי חומר מתמודדים, אז התענוג שאנחנו מחפשים... הוא צריך להיות יותר בולט, יותר מורגש, יותר משפיע עלינו, יותר במקום שלנו. תזכרו, זה לא תענוג גשמי נמוך, זה תענוג שהוא בסגנון של הערת התענוג, מתיקות מה, מהמקום שלי. קריטריון שני, קריטריון ראשון לגלות תענוג במה שאני עושה. זאת אומרת, אם אתם לומדים הנדסה ואין לכם שום תענוג במה שאתם לומדים, או לומדים משפטים ואין לכם שום תענוג במה שאתם לומדים, כנראה זה לא המקצוע עבורכם כרגע. יכול להיות שאם הייתם בדרגה רוחנית מאוד מאוד, מאוד מפותחת, הייתם מצליחים לגלות תענוג גם בנושא הזה, אבל כרגע יכול להיות שצריך להחליף לנושא שיותר מתאים לטבע האישיות שלכם. נקודה שנייה, אני צריך להיות במקום, להעמיד את עצמי במקום שבו אני משפיע על הסביבה. אם אני משפיע על הסביבה, זה כנראה המקום שלי. גם אם לא הכי בא לי להיות פה כרגע. זאת אומרת, אם מישהו השתנה בזכותי, התפתח בזכותי, או צמח, כל מה שאני עושה צריך לעשות משהו טוב לעולם. שאל את עצמך, שאלו את עצמכם, מה שאתם עושים, המסלול שבחרתם, עושה טוב למישהו או שרק דאגתי לעצמי? אם רק דאגתי לעצמי, זה לא, אתם לא בייעוד שלכם. לא יכול להיות שלאדם יהיה ייעוד בעולם ואין לו איזה תרומה כלשהי, אפילו מינימלית, לאדם שלידו, לקהלים גדולים, משהו. וכל אדם יש לו השפעה. ולכן השפעה היא דבר כל כך חשוב בנפש, כי אם אני לא מרגיש שאני משפיע, אם אני מרגיש שאני עושה רק לעצמי, בסוף אני אתייאש מזה, בסוף אני אשבר מזה, בסוף זה, זה, זה יחליש אותי. אני חייב שבמקום שבו אני מהלך, יש לי השפעה כלשהי לסביבה. אז אמרנו, אני מסכם עד עכשיו, להנמיך את מידת השאלות, למצוא תענוג במקום שאני מוצא, מחפש, לא לפקר דחתנות, לחפש את המתיקות במה שאני עושה, לראות איפה שאני נמצא. אם אני משפיע על הסביבה באופן כלשהי, איך אני יודע שאני משפיע? אני מקבל תגובות. אני רואה אנשים משתנים, אני רואה אנשים עוברים תהליכים, אני רואה שעשיתי למישהו משהו טוב. אפילו אם מכרתי לו מנת פלאפל טובה ולא עבדתי עליו, עשיתי משהו טוב לקהילה שלי. אמרנו, שאדם ירוויח במקום שבו הוא נותן ערך לאנשים. ערך לאנשים קשור בהשפעה. כסף אמרנו, זה אמצעי חליפין. ייתנו לי כסף אם אני אתן לאנשים ערך. ערך זה שהשפעתי עליהם באופן כלשהו. אסתטית, חיצונית, פנימית, לא משנה. השפעתי, בסוף הכסף יגיע. ככה או ככה, תמכור את זה, תמכור את זה, הכסף יגיע. אתה תתפרנס גם ממה שאתה עושה. אז לחפש את המקום שבו אני משפיע יותר. קריטריון ההשפעה מאוד חשוב, כי הוא גם מעורר תענוג. אדם שמשפיע, והוא לא עובד על עצמו, הוא אומר, מה אני כבר משפיע, הוא באמת... רואה את ההשפעה ומוכן להיות כן לגביה ולא לחשוב שרק הוא חשוב וההשפעה שלו חשובה על העניין, מה שהוא נגע באנשים חשוב, משנה לנו את החיים ויוצרת לנו מוטיבציה לעשות. נקודה שלישית, קריטריון שלישי, להיות מחובר לנקודה העצמית שלי. מה זאת אומרת נקודה עצמית? בקצרה, כשאני פועל רק מתוך אינטרסים, רק כדי להשיג משהו מסוים, אני... הכל אצלי מדיד, אני לא מוכן להסתכן יותר מדי, כי האינטרסים יכתיבו את מידת ההשקעה שלי. אבל אם משהו אני מחובר אליו, זה העניין שלי, זה העניין שלי. זאת אומרת, כשמישהו עושה משהו וזה העניין שלו, זה העצם שלו, אז, אז אין לו חשבונות לזמן, <חש> ל... זה, זה חשוב לו, הוא עושה את זה, הוא כמו בעל עסק, זה, זה עניין מאוד משמעותי עבורו. ולכן, מאוד חשוב להיות מחובר בעצמות ולא רק באינטרסים למה שאני עושה. לסלק אינטרסים כדי לבחור את המקום הנכון. אינטרסים כמו אמא אומרת שפה תרוויח הרבה, לאבא יש משרד עורכי דין בוא תעבוד איתו. ולהתחבר לה, לנקודה עצמה. האם אני מחובר באמת לנקודה עצמה? כי אם אני מחובר לה, אני מוכן להשקיע את כל כולי. ואם אני אשקיע את כל כולי והיא מוכן להסתכן ולהקריב, כי זה העניין שלי. העניין שלי, בסופו של דבר, אני גם מרוויח מזה. בסופו של דבר זה יצליח לי, זאת אומרת, לא לבחור עבודה כעבודה, לחפש את העניין שלי בחיים, מה העניין שלי? מה, אני, אני מאכיל אנשים, מה אני כותב תכנים, מה, מה, מה אני עושה, אני מייפה אנשים, לכן אני עובד בקוסמטיקה. אם אתה לא עושה טוב לאנשים, ואתה לא מחובר למה שאתה עושה, אז, אז לא תגלה בו את הייעוד שלך, זה יהיה סתם עבודה, סתם עוד דבר. נקודה אחרונה שאני רוצה לגעת בה היום, אינדיקציה לזה שאני על המסלול שלי, ושבחרתי את הייעוד שלי זה הסביבה שמה לב. אם אני צריך להקטין אנשים אחרים כדי לצמוח ולדרוך עליהם, בטוח שאני לא בייעוד שלי. כי לא משנה אם גם בחרתי את העבודה הנכונה, אני לא מחובר מבחינה פנימית אליה. לא מחובר לנקודה. מאוד חשוב, תראה את אשתך, אם היא מחייכת, אתה בייעוד שלך. תראה את הילדים, אם מחייכים, בייעוד שלך. תראה את החברים שלך, אם אתה רק בוכה להם ומקטר, כנראה שאתה לא בייעוד שלך. למה? כי הייעוד חייב להתבטא כלפי הסביבה הפנימית. אם אנשים מתלוננים, החיצונית סליחה, הקרובה אליי. אם אנשים מתלוננים שאני בדיכאון, במצבי רוח, אז אני לא במקום הנכון כמעט. נכון, אני לא במקום הנכון, וזה לא משנה אם העבודה כן מתאימה לי. אני לא במקום הנכון מבחינה נפשית. אני צריך לעבוד על עצמי, מבחינה פנימית. לשנות את זווית הראייה שלי, ורק אז להתחבר למה שאני עושה. כי לא יעזור לי מה אני אעשה אם אני במצבי רוח וברגשות שליליים, אני לא במקום. הסוד של תחושת ייעוד בכל מה שאני עושה, זה רגשות חיוביים שמתגלים. זה חיבור פנימי למה שאני עושה. ושוב, אדם שהוא רוחני ומפותח, אז הוא מתחבר לכל דבר, כי הוא יודע לגלות רגשות חיוביים. אבל אנחנו לא כאלה, אנחנו לא בדרגה הזאת, אנחנו רוצים משהו מעין זה. אם אני מחובר נכון, מחייך, שמח, אתה רואה שאני במקום הנכון, אפשר לראות את זה אפילו על פוליטיקאים. כשפוליטיקאי כל היום זעוף, כל היום נביא זעם, כל היום, כאילו, מי רוצה להתחבר לזה? כל היום בדיכאון, כל היום ברגע שלילי, כשפוליטיקאי מחייך ושמח ובוטח, אתה אומר, וואו, זה משהו מקרין גם אליי, זה המקום הנכון עבורו, זה יוצר אצלי ביטחון. זאת אומרת, הסביבה היא אינדיקציה לזה שאני על המסלול הנכון ומחובר פנימית למסלול הנכון. מסכם בדקה, כי אמרנו מדריך מקוצר, שלא יהיה מדריך מוערך. אחד, להנמיך את הווליום של השאלה. להחליף אותה ממה הייעוד בחיצוניות, אלא האם אני מחובר פנימית למה שאני עושה. וזה כבר שאלה אחרת, שמפחיתה את הערך מהחשיבות של מה שאני לומד, מפחיתה את הערך של כל כך הרבה דברים אחרים, ומחייבת אותי להתחבר פנימית לכל מה שאני עושה. וכשאני מתחבר פנימית, אז הקריטריונים שנקבנו, שמעידים בעצם על חיבור פנימי, יתחילו להתגלות. הקריטריונים כמו תענוג, כשאני מחובר למשהו, התענוג יתגלה בו. השפעה על הסביבה, כשאני מחובר למשהו, אני מגלה את הערך שלי. ולכן בטוח, כל מי שמחובר לפנימיות שלו, אין לי ספק שבמודע או שלא במודע, הוא משפיע. טוב לעולם, הוא משנה את החיים של אנשים אחרים. אתה חייב להיות מחובר לנקודה הפנימית, כדי לא להישחק גם. אם אתה מורה ואתה בשליחות ואתה, לא מח... ואתה אוהב, ואתה חושב שזה הייעוד שלך, אבל אתה לא מחובר לנקודה הפנימית. אתה לא מחובר לעצם המהות של... משפיע כמורה, אתה תשחק מאוד מהר מאוד. אם רק כל הטיעונים, כל ההצדקות לעיסוק במקצוע הזה הם חיצוניים, מהר מאוד תגיע השחיקה, ועם השחיקה גם הרגשות הלא רצויים, ואיתם גם היעדר קידום וחוסר הרצון שלי להיות במקום הזה. אני חייב להתחבר פנימית, בעצם שלי. ואז כשאני מש... מתחבר בעצם שלי ומשפיע, גם הסביבה. תה... תראה את השינוי. כשאדם מחובר פנימית, איזה כיף לקנות ממנו. כשאדם, זה מה שהוא עושה, הוא עכשיו מוכר בחורנות חומרי בניין, אבל הוא מזדהה, מה זה מזדהה? לא הזדהות חיצונית, הוא, הוא רוצה לעשות לך טוב, שתעשה, תחליף את הנהגה כמו שצריך. איזה כיף לקטות ממנו, הוא רואה אותך, כיף לשאול אותו שאלות. הוא מקשיב באמת, הוא לא מחפש לדחוף לך. הוא גם ימכור יותר, כי הוא מחובר לעניין שלו. אחרי זה הוא יעשה משהו אחר, הוא יהיה מחובר למשהו אחר. הנה, הוא מצא את הייעוד שלו ברגע הזה. אחרי זה הוא יעשה משהו אחר, הוא ימצא את הייעוד שלו במשהו אח אני חושב שהנקודה נתפסה והיא עונה ללא מעט שאלות של חבר'ה צעירים. תמיד אפשר לשלוח שאלות בוואטסאפ, ועוד פעם אני מתנצל אם אני לא מספיק לענות בזמן או מהר, לפעמים אני מול המחשב ו... ופחות מרוכז במשהו, אז התשובה יותר מהירה. כמובן להירשם לערוץ, לשתף ולהשתמע בהתבוננות היומית הבאה, שבה נענה על השאלה הבאה שקשורה אמרנו ל... למה לפעמים אני נופל? לתוך דיכאון אחרי שהייתה לי איזה רגע של התרוממות. אנחנו יודעים שהרבה פעמים שאלת הייעוד היא אחד המקורות שעוזרים, אמרנו קודם לכן, שעוזרים לנפילות הללו. כי אז אני מתחיל לשאול את עצמי, רגע, או יואו, אני במקום שלי, וואו, אני לא מחובר למקום, לא מחובר לרגע, לא מחובר לפנימיות, רק לשאלות חיצוניות. תודה לכולם ולהשתמע בהתבוננות היומית הבאה.